Right, so next is Yoni Mandel. Come. Right, Yoni Mandel from the Tel Aviv University. He's going to give us a glimpse to the autonomous drone labs. Tel Aviv University is a manager of this lab. Actually doing really cool stuff. I saw some of the things. So and he's going to show us something very cool. So stay tuned. Hi. I'm going to speak in Hebrew. I'm sorry for that. אז שמי יוני. אנחנו הקמנו את המעבדה לרחפנים אוטונומיים בערך לפני חצי שנה, כשאת הפעילות עצמה כבר התחלנו בערך לפני שנתיים וחצי. המעבדה היא חלק מהנדסת חשמל בפקולטה להנדסה באוניברסיטה בתל אביב. בעצם רוב העיסוק שלנו במעבדה הוא בניווט בתוך אזורים ללא GPS ובהסתמך בעיקר על עיבוד תמונה ועל המדיד האינרציאלי. הסיבה העיקרית לכך כי רוב המחקר שלנו הוא ברחפנים קטנים. ברגע שהרחפן הוא קטן, אז זה גם אומר שהחיישנים הם קטנים, ואז בעצם החיישנים הקטנים ביותר היום, שהם גם יכולים להספיק לטווח יחסית סביר, זה המצלמה והמדיד האינרציאלי הזול שיש לכם למשל בתוך הטלפון. אז על מנת לממש את החזון הזה, אנחנו עוסקים בכל סוגי הסלאם, מונו, סטריאו, עם המדיד האינרציאלי, בלי המדיד האינרציאלי. אנחנו עוסקים ברשתות עמוקות על מנת לשפר דברים בתוך הסלאם. אנחנו עוסקים שוב פעם, בעיקר ברחפנים קטנים, ואנחנו עוסקים בנחילים של רחפנים. מבחינת קצת על הציוד שלנו, כי אם אתה רוצה להיכנס לתוך התחום הזה, אבל אתה לא רוצה לבנות בעצמך את רחפן, כי זה הרבה זמן והרבה כסף, וזה בכלל, זה לא תחום העיסוק המרכזי שלך, אז אתה עובד עם רחפן הפרות למשל, או הקרייזי פליי שהוא רחפן קטן. אתה עובד בעיקר בסביבה של רוס, וכל האלגוריתמיקה בסופו של דבר היא רצה על הג'טסון. עכשיו אני רוצה לעשות לכם הדגמה קצרה של סלאם. אז בעצם אני אראה לכם, בגלל שאנחנו כאן בשטח
שהוא סגור, ואני לא רוצה שפה תהיה איזושהי תקלה. אני אראה לכם בהתחלה את המיפוי שאני עושה עם היד לרחפן, ואחרי זה איזושהי בקרה בחוג סגור בעזרת המיקום, בעזרת הפידבק שמגיע מהסלם. אז מי שלא מכיר סלם, מה שקורה בסלם, אתה מצלם את המרחב, ובזמן אמת האלגוריתם מייצר גם את המפה של של האזור שבו אתה נמצא, וגם את המיקום שלך בתוך המפה הזאת. בסדר? הכל קורה בזמן אמת, ולכן הרחפן הוא יכול להשתמש במיקום מתוך החישוב הזה על מנת לסגור את חוגי המיקום. עכשיו אני אדגים לכם שזה גם עובד. ויש לי את הלבן משם. בסדר, עכשיו בעצם הסלם נכנס לפעולה. כל המשוב של המיקום בא מתוך הסלם, אני אנסה להזיז אותו והוא חוזר אל המקום, כי כרגע הפקודת מיקום שלו זה הנקודה שבה הוא התחיל. בסדר, אבל בצורה הזאת אני גם עכשיו יכול להגיד לו טוס באיזשהו מסלול בתוך החדר, והכל בצורה אוטונומית, מבלי שאני קובע לו את המפה בעצם. אז היום בעצם אנחנו עובדים עם כמה חברות מהתעשייה. הסיבה לזה זה שאנחנו צריכים, המימון מהאוניברסיטה הוא לא גדול, ואנחנו רוצים להמשיך לפתח את האלגוריתמיקה שלנו בצורה די מהירה, גם את המימוש על החומרה, והשילוב הזה עם התעשייה הוא גם מכניס עוד כסף. גם הסטודנטים בצורה הזאת נחשפים למה שקורה בתעשייה, וגם הקשר עם התעשייה הוא אומר שהמעבדה בעצם היא נמצאת בחזית של מה שקורה בתוך התעשייה היום. תודה רבה. Just one question, the processing of the car itself was on your computer? Yeah. Right now, but it was like a hard time to bring in the reception here. But inside the lab, it's all done with this. Right, cool. So I'll take this also. So he was saying that in the lab it's all done on just a nano, you know, if you know, it's a really small NVIDIA sum. The other